חלאס, מגעיל! תקווה! בוא נהיה מגעילה. מה קרה? מה אמרתי לך 1000 פעם? לא להתפשט באור. לא, לא, לא. לא, יא מגעילה, התאדה לי כל החשק. למה הזכרת את זה? לגבי מה? אני לא... לגבי האוכל, האוכל שלך מגעיל אותי, מגעיל. מה זה גועל נפש הזה? סליחה, אתה לא תגיד מגעיל על האוכל הזה. אני אגיד מגעיל כי זה גועל נפש. זה תבשיל שעובר אצלנו במשפחה מדור לדור. כן? כן. ועכשיו זה הגיע אלינו? מה זה הגועל נפש הזה? תסבירי לי, מה זה הדבר הזה? אני לא יודעת בדיוק את המרקם. אני לא... יש כאילו מרכיב שאני אלתרתי, כי אני לא יודעת את ה... תקווה, אני שמעתי כבר את כל התירוצים שלך. אתה שומע רק מה שאתה רוצה לשמוע. מי קראת מפגר? למי קראת עכשיו מפגר? שמעתי את השורש פגר. תגידי, אתה נורמלי? מה עובר עליך? תגידי לי, למוח שלך נתפס אגב, את בשדר? אגב! מה זה האוכל הגועל נפש הזה? קורה! כל יום זה קורה. כל יום אני מבשלת, זה לא נראה לך הגיוני כל ה... טוב די, נו, מה אתה עצבני? אתה רוצה שאני אקנה לך משהו? תביא לי 10 שקל, אני אומרת... מה זה? מה? מה המספר הזה שאמרת? תביא לי 10 שקל, אני אומרת, אני מביא לך... 10 שקל את לא מתביישת? שלשום קיבלת 10 שקל, אתמול 10 שקל, גם היום 10 שקל? זה כבר 25 שקל. בממוצע. דוד, למה אתה עצבני? אני מנסה לעזור לך ואתה ככה... למה אני עצבני? תראי איך את נראית, יא מגעילה. מה? תראי, תסתכלי על עצמך. מה? בטלפתיה לא הייתי נוגע בך, מה זה הדבר הזה? מה מצחיק? מה זה השיער הזה? מה זה כל הקופצים האלה? היום הייתי במספרה. כן? כן. היה סגור? גועל נפש, תראי איך את נראית. ומה זה הזקן הזה? ממתי יש לך זקן? ספירת העומר. אתה יודע שזה חשוב הדברים האלה, ואני משפידה. אל תעשי לי את החיוך הזה. אני לא עושה לך. קוף ים, זה מה שאת, קוף ים. וויק וויק, וויק וויק. שאני קוף, שאני בים. שהיא בננה בים. אתה חושב ש... מה? לכי תשתי לבה. איפה אני אשיג לבה? זה מטאפורה אולי, מטאפורה. את בסדר, תגידי לי? כן? אז אם אתה חושב שאתה... מה? צעקת. היית רחוק, אז הייתי צריכה... תקווה, תיזהרי ממני. אם אתה חושב שאתה מושלם, חביבי, אז יש לי בשורות בשבילך, יש לך הרבה מגרעות. כן? כן. מה? למנות אותם עכשיו? עדיף שתמני אותם, כן. אין לי משהו בשליף להבין. לא. אוקיי, הנה. אוקיי, כשאתה קם בבוקר, מוקדם, אז אתה עוד לא מרוכז, אתה מסתובב כאלה. לא טוב. לא נעים. למה אתה עצבני? זה לא בריא להיות עצבני ואתה... אני נראה לך עצבני? תסתכלי לי טוב טוב בתוך העיניים. מה את רואה? אני רואה את עצמי באישונים. מה זה נראה? מה יש לך? נמאס לי ממך. די, נו, תפסיק עם העצבים האלה. די, זה לא בריא לך. זה לא בריא, זה לא בריא. מה אני אתן עכשיו פרופסור לבריאות? אני מבין, כל אחד יודע ש... דוד, מה יש לך? אומר לך דוד, זה מחליק פה. דוד. אומר לך מה אני אמורה להבין מזה? זה צליל בתוך מילה. אומר לך מבצע, אלוהים אדירים. תיזהרי על הביצים. טוב, דוד, אני מחליקה פה. טוב, אני עומד למות אולי, שתזוזי קצת. אי אפשר למות בבית הזה. תתקשרי. מה? מה? תתקשרי, המגעילה, בן אדם מותקף. תתקשרי. למי? למי? כמה גועל באישה אחת. תתקשרי, המגעילה, תתקשרי. בוא לפה, אתה לא מגיע לפה, בוא לפה. תתקשרי, המגעילולה. סתם להתקשר? דוד? הלו, רותי, מה המצב? כן, סתם מתקשרת, לא משהו רציני. דוד? לא, הוא מנמנם. חבר'ה, אם לא יצא לכם עוד לראות, הזדמנות אחרונה לראות אותם 30 הופעות פרידה, אסי וגורי!